היי, כאן שוב סרגי צ'רניאק ובירון אימובילין. אני עכשיו יצאתי מאסיפת הבעלים של בניין ברחוב קולוני 122. אז באסיפה נוכח נציג של שתי חברות, ברוס ודי-ג'י, שהיו לו יותר מ-40% של כל הקולות. היחידות של ברוס ודי-ג'י אינן מוזכרות. הוא בעצם הצביע נגד תחשיב של שנת 2021, הוא הצביע נגד תוכנית העסקית של שנת 2023, הוא הצביע נגד אסיפת כספים חדשים לתפקוד שוטף של הבניין, הוא הצביע נגד אסיפת כספים לעורכי דין להוצאה פומבית של דירות של ברוס ודי-ג'י. המשמעות הדבר שבקופה נכון לעכשיו יש בקושי 2,000 יורו, וזה לא מספיק לשום דבר. חברת הניהול קורצר ונקירש תפרוש בקרוב. בכל אופן, זה ייכנס לתוקף בראשון לינואר 2023. בקופה אין כסף לא לפינוי השפעה, לא לחימום, לא למים, לא לחשמל, לא לביטוח. משמעות הדבר שאם לא יהיה ביטוח, אז חברת הביטוח חייבת לדווח למערכת בנקאית, ומערכת בנקאית ברגע שהיא תדע, תבטל את כל המשכנתאות התקפות בבניין. דבר נוסף, הצלחתי להבין שבערך 3 דירות מתוך 21 שהיו אמורות לצאת למחאה פומבית, כבר נמצאות בתהליכי הוצאה למחירה פומבית, אבל התהליך ייקח לפחות שנה, כלומר ייקח לפחות שנה עד שכסף יזרום לקופה, וזה גם לא יחסה את החובות. נציג של ברוס ודי-ג'י רוצה שבעלי הדירות ינהלו את הבניין ביחד, בלי חברת הניהול, או שנמצא חברת הניהול אחרת. בעצם לפשט את הכל, ברוס ודי-ג'י עכשיו מחזיקים את כל בעלי הדירות באשיכים. זהו, תשאלו שאלות גם מתחת לוידאו הזה, תירשמו, תשימו לייקים או דיסלייקים, זה המצב. תודה, ביי.